היצירות האחרונות שנעסוק בהן בשיעור הן אלה של האומנית האמריקאית דבורה קאס משנות ה-90. קאס נולדה בשנת 1952, כך שהיא צעירה בדור או בחצי דור מהאומניות הפמיניסטיות האמריקאיות החלוציות. אנחנו נראה שלעומת העבודות האוטוביוגרפיות של אלינה שפוצ'ניקוב, חנה וילקי ויוכבד ויינפלד המשקפות זהות יהודית נשית קורבנית, קאס משתמשת בדימויים של נשים אחרות כדי לספר על עצמה, ויוצרת דימויים משעשעים וזוהרים של נשים יהודיות חזקות כדי להגיב על סטריאוטיפים אנטישמיים וגזעניים על נשים יהודיות בארצות הברית. קאס שואבת את ההשראה שלה מעבודות הפופ של אנדי וורול. בשנות ה-60 עסק וורול בתרבות הפופולרית האמריקאית, והציג דמויות זוהרות כמו ג'קי קנדי, אליזבת טיילור, מרלין מונרו ואלוויס פרסלי. הוא נהג לבחור תצלום איקוני של כל אחת מהדמויות האלה, ואז הסביס אותו שוב ושוב כשהוא יוצר מניפולציות צבעוניות על הדמות, ולעיתים מכניס אותה למעין קומפוזיציה של גריד. קאס מנחסת את הטכניקה של וורול, אבל במקום הכוכבות היפות והזוהרות שלו, היא מציגה נשים שידועות באינטלקט שלהן ובעשייה האמנותית שלהן. אלה דמויות שהיא מזדהה איתן, כמו הסופרת והספנית האומנות גרטרוד שטיין והאומנית סינדי שרמן. אחת מהיצירות שלה מוקדשת להיסטוריונית האומנות היהודיה לינדה נוקלין, שכתבה את מאמר המופת "מדוע לא היו אומניות גדולות", שדנו בו בשיעורים הקודמים. את העבודה על נוקלין, קאס ביססה ליצירה אסון כתום של וורול, שבה משוכפל תצלום של כיסא חשמלי. קאס החליפה את הדימוי של הכיסא החשמלי בתצלום של נוקלין, וקרא ליצירה בשם אסון כתום, לינדה נוקלין. כי לדבריה, איך אפשר עוד לכנות את האישה ששינתה את ההיסטוריה של האומנות? מי חוץ מלינדה נוקלין שהכתה את המכה הראשונה והחריפה ביותר נגד הקאנון הזכרי הלבן? בבחירה בדמויות של הנשים האלה, קאס בעצם מערערת על האיקוניות של הפרסונות שבהן בחר וורול. השימוש בהן מאפשר לה לשאול למשל, האם דמויות כמו מרלין מונרו וליס טיילור הן איקוניות עבור כולם? אולי יש צופים שהדמויות האלה לא משמעותיות עבורם? באחת מהסדרות הבולטות שלה, סדרת ג'קי היהודייה, קאס שואלת מדוע וורול לא התייחס בשנות ה-60 לדמות של ברברה סטרייסנד, שפרצה אז בחוזקה לתודעה האמריקאית, והייתה כוכבת פופולרית מאוד לצד טיילור ומונרו. לכאורה, וורול הציג דימויים שהם ניטרליים מבחינה אתנית, אבל למעשה אלה היו דימויים שגילמו את אידיאל היופי האמריקאי הלבן הנוצרי. האם הוא לא התייחס לסטרייסנד כיוון שהיופי שלה לא התאים לאיך שהוא תפס את היופי האמריקאי? את הפער הזה השלימה קאס עם סדרת ג'קי היהודייה, שמבוססת על סדרת עבודות של וורול, שבמרכזן תצלום של ג'קי קנדי בזמן ההלוויה של בעלה, הנשיא ג'ון קנדי, שנרצח בשנת 1963. קאס החליפה את הדמות של ג'קי קנדי, הלבנה והאצילית, בדמות היהודית מדי של סטרייסנד, והיא בוחרת דווקא בתצלום שמבליט את האף היהודי שלה. האף היהודי הוא סטריאוטיפ ששירת את הנוצרים מאות שנים כדי לסמן את היהודים כשונים, אחרים ומרוחקים חברתית. היופי של סטרייסנד שונה מאידיאל היופי הנשי האמריקאי, והפרסונה הצבעונית והכריזמטית שלה שונה מאוד מהפרסונה המכובדת והמאופקת של ג'קי קנדי. סטרייסנד יצרה לעצמה דמות דעתנית, צבעונית, פיקחית וערמומית שמדברת מהר, כזו שעונה על הסטריאוטיפים של האישה היהודייה. אף אחת מהתכונות האלה אינה עומדת בקריטריונים של קבוצת האליטה הלבנה בארצות הברית, של האישה הלבנה האנגלו-סקסית פרוטסטנטית. קאס מספרת, זה היה פנטסטי, אישה שאומרת זו אני לא מתכוונת לשנות את האף שלי, אני לא מתכוונת לשנות את השם שלי, אני לא משנה את האתניות שלי, ואני הבנתי שאם היא יכולה, אז גם אני יכולה. עבור קאס, סטרייסנד הייתה מודל לחיקוי, אישה שהיא יכולה להזדהות איתה, אישה שדומה לה, חיצונית, שמגיעה מרקע דומה, אישה שהבינה את הכוח שטמון בתרבות שלה ולא התכחשה לו. קאס מתייחסת לאף היהודי הסטריאוטיפי שהוא נשרי וגדול ביצירה נוספת ששמה עד עצם היום הזה. את ההשראה לעבודה הזאת היא שאבה מיצירה אחרת של וורול, לפני ואחרי. וורול ביסס את העבודה שלו על פרסומת למנתח פלסטי שמבצע ניתוחי אף. היצירה הזו מלמדת שוורול היה מודע לשאלות שעסקו ביופי נורמטיבי ובדרכים להשיג אותו, ובעצם אולי היא מלמדת יותר מכל על הרצון של וורול עצמו להתקבל לזרם האמריקאי המרכזי.
וורול היה אאוטסיידר, היה לו מראה מוזר ודיבור מוזר, והוא גם כביכול לא היה אמריקאי שורשי, אלא בן של הורים שהיגרו בסלובקיה. קאס מוסיפה לדימוי של וורול דימוי שלקוח מסיפור סינדרלה, החיפוש אחר האישה שהותירה את נעל הזכוכית שלה מאחור. והמשמעות היא שהאישה שהנעל תתאים לה תינשא לנסיך. נעל הזכוכית קטנה באופן מיוחד, והיא לא מתאימה לאף אחת מרגלי האחיות המכוערות של סינדרלה. בגרסה של האחים גרים, האחיות של סינדרלה חותכות חלקים מכף הרגל כדי שהיא תוכל להיכנס לנעל, אבל הן בכל זאת לא מצליחות במזימה שלהן. בניגוד לסיפור של האחים גרים, בציור של קאס דווקא סינדרלה היא זו שחותכת חלק מהגוף שלה, את האף היהודי, ורק אז היא זוכה בנסיך ונהפכת ממשרתת לנסיכה. מבחינת קאס, הסיפור של סינדרלה הוא מטאפורה למאמצים שיש לעשות כדי להתקבל לזרם המרכזי האמריקאי. בסדרה נוספת ששמה אלוויס שלי, קאס מתבססת על העבודה של וורול, שמציגה את כוכב הרוק יפה התואר אלוויס פרסלי. היא מציגה את סטרייסנד בדמות של אישה צעירה שלבושה כתלמיד חכם. הדמות של סטרייסנד לקוחה מהסרט ינטל משנת 1983, שמבוסס על הספר של יצחק בשבי זינגר. ינטל היא בחורה יהודייה מבריקה שחיה בשטטל בפולין בתחילת המאה ה-20, וכדי ללמוד בישיבה, היא מתחזה לתלמיד חכם. ינטל הייתה חייבת להתחפש לגבר כדי לזכות בהשכלה. זו, טוענת קאס, מטאפורה מושלמת על היות אישה אומנית. על האומנית לאמץ תכונות גבריות כדי להתקבל לעולם של גברים. ינטל היא גם דמות קווירית, אישה שמתחפשת לגבר. והדמות הזאת, טוען עוצר וחוקר האומנות נורמן קליבלט, מרמזת אולי על מאפיין נוסף, קווירי בזהות של קאס, שהיא גם לסבית מוצרת. בסדרה אלוויס שלי, קאס מתייחסת לכמה רבדים בזהות שלה עצמה, אישה, אומנית, יהודייה ולסבית. זהות שנמצאת מחוץ לזרם המרכזי של התרבות האמריקאית. לסיכום, בשיעור מספר 5 ראינו דוגמאות ליצירות של 4 אומניות יהודיות מאירופה, אמריקה וישראל. 4תן הגיבו על סקסיזם ואנטישמיות בעבודות אוטוביוגרפיות. בהשראת האומנות הפמיניסטית או בהבלת סדר היום של האומנות הפמיניסטית, הן כולן השתמשו בגוף עצמו, שלהן או של נשים אחרות, כזירה המרכזית שבה נראה ומושלך הדיכוי הכפול, האנטישמי והפטריארכלי.